בטי, אם היית יודעת שגבע בוגד בי, היית מספרת לי? למה את שואלת אותי את זה? לא, כי גם אני לפעמים לא מספרת לך דברים, אז חשבתי שאולי גם את מסתירה. איזה דברים? קשה לי לדבר על זה. שקרים? לא, לא שקרים. גם לא בדיוק אמת, זאת אומרת, לפעמים, כדי לא לפגוע בך, אז אני לא מספרת לך את כל האמת. זה שקר לבן, לא? שקר לבן? אני חשבתי ששקרים הם בצבע שחור. נו, בטי, את יודעת משהו על גבע ואת לא מספרת לי? איך את יכולה לחשוב שאני מסתירה ממך משהו? אני נורא מאוכזבת ממך. בטי, די, נו, אל תעשי לי את זה. לא היום, את יודעת באיזה מצב אני... אתה צריך לחזור מהרשת הזמנות. אוקיי, בוס. הן כל כך כהות ויפות ואקזוטיות ומדופרסות. אתה אוהב קהות? כן. אשכנזי כמוך? עובדה, אף פעם לא הייתה לי חברה בלונדינית. אפשר לחשוב כמה חברות היו לך. לא ספרתי. נועה, מספיק כהה בשבילך? די. תראי, הוא מסמיק.